ליקוטי המרים, ספר התניא, ליקוטי המרים, סעיפם של בינונים, ליקוטי המרים, סעיפם של בינונים. שלום וברכה, חודש טוב. היום אנחנו לומדים את הקטע של למד מנחם אב בתניא, שזאת איגרת ט' מאיגרות קודש מעמוד קי"ד. הסביר בעל התניא בתחילת האיגרת את החשיבות של נתינת צדקה וחסד. כשאדם עושה חסד, חסד חינם או צדקה חינם, כלומר עושה חסד למי שאין לו, זה מעורר את השכינה להתמלות ולמלות את נפשות ונשמות של כל היהודים, של כל זה שנתן את הצדקה וכל עם ישראל, ומזכה את כל עם ישראל. ועיקר לעשות כל הדברים בענייני, גם בענייני קדושה, לא לעצמנו, אלא לזולת. חסד אל אמת, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה חסד של אמת, להחיות העולם ומלואו בכל רגע ורגע. ואפילו אשתו ובניו, שהוא מצווה לעשות להם חסד, אז זה בתור זה שלא יעשה את זה בגלל ש... הוא דואג לעצמו, לאשתו, לילדים שלו, אלא בגלל שהוא עושה את רצון השם לעשות חסד, רק שהאשתו, בניו, קודמים לכולם. נמשיך היום את הקטע עכשיו. על כן, אהוביי, אחיי, שימו נא לבבכם לאלה הדברים הנאמרים בקצרה מאוד, ואם ירצה השם פנים אל פנים אדבר בם בארוכה, איך היות כל עיקר עבודת השם בעתים הללו, בעקבות משיחה, היא עבודת הצדקה. כמו שאמרו רזל, אין ישראל נגלים אלא בצדקה. זה חידוש גדול מאוד, שלמרות שתלמוד תורה כנגד כולם, ולמרות שכל העניין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ונתן את עצמו על ידי התורה, בכל זאת תמיד היה התורה העיקר, הכי חשוב. אבל עכשיו בעקבתא דמשיחא, שאנחנו זקוקים לרחמי שמיים, להוריד אור לתוך החושך, להוריד את השכינה שתמלא את נשמותינו, הצורך הוא שעת חירום, ובשעת חירום צריכים לנקוט באמצעי חירום. באמצעי חירום זה צדקה וחסד, לשם שמיים, צדקה וחסד. ולא אמרו רזל, תלמוד תורה שקול כנגד גמילות חסדים, אלא בימיהם, שתלמוד תורה היה עיקר העבודה אצלם, ועל כן היו חכמים גדולים ותנאים ואמוראים. מה שאין כן בעקבות משיחה, שנפלה סוכת דוד, סוכת דוד זה... ספירת המלכות, דוד מלך המשיחה, ספירת המלכות של הצילות, מלכות דה הצילות, זה ספירת, זה סוכת דוד זה נקרא. וזה נפל, המלכות דה הצילות נפלה, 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 עד בחינת רגליים והקיביים, שבחינת עשייה, זה הגיע לתחתית עולם העשייה. אין דרך לדווקא בה, באמת, אין דרך להידבק באמת בשכינה, באינסוף, באור העליון, ולהפכה חשוכה לנאור הדילי. זאת אומרת, להפוך את החושך של העולם הזה לאור, כי אם בבחינת עשייה גם כן, מכיוון שהסוכת דוד נפלה עד ספירת עד עולם העשייה, אז אנחנו צריכים לעשות בעשייה גם, כדי לעורר מידה כנגד מידה את השכינה שתתעורר ותברך אותנו, תחיה אותנו.
ומה זה עשייה שהיא מעשה הצדקה כידוע למשכילים? שבחינת עשייה באלוקות היא בחינת השפעת והמשכת החיות למטה מטה, למען דלת למגרמי כלום. זאת אומרת, איך עושים לגרום לאלוקות לרדת? על ידי שעושים את המידה שלה. איזה מידה שלה? שהיא נותנת צדקה בחסד ללא תמורה. ואז מעוררים אותה על ידי התערות הדלטטה, שנתינת צדקה בלב הנפש, זה גורם להשכינה לרדת ולתת ולאור השכינה, לבוא ולמלא אותנו את העולמות התחתונים של עולם העשייה. וכל הזובח את יצרו בזה, ופותח ידו ולבבו, והתקף יסית רעך, ומאפך שוחה לאור. השם יסבורך לאיזה אור? הוא מביא את האור של השם יסבורך השוכן עלינו מבחינת עשייה בעקבות משיפה. ויזכה לראות עין בעין בשוב השם ציון. שאז תראה עין הגשמית אלוקות, כפי שהעין שלמעלה רואה, ותהיה זו ראייה של עין גשמית, עניין של עשייה, שבו תתגלה אלוקות באופן של ראייה, שההתמתות שבה היא למעלה מעלה משר על ידי עניין של שכל והבנה. כי עין בעין נראו, ישוב השם, ושוב השם ציון, יין, כעין ועין יראו, ושוב השם, ושוב השם.